שלום, צהריים טובים ותודה שהצטרפתם אלינו לעוד תוכנית של שלוש ברשת. כמו תמיד, אנחנו מתחילים עם עדכון חדשותי קצר ומיד מתחילים. שר החוץ של איראן מוחמד זריף אמר היום שהזמן עבור ארצות הברית להחיות את הסכם הגרעין אוזל, זאת בשל הבחירות הקרובות לנשיאות איראן שהתקיימו בחודש יוני הקרוב. לדבריו, עד כה ממשל ביידן לא התנהל בצורה שונה מממשל טראמפ. הדברים באים לאחר שדובר משרד החוץ של איראן אמר שארצות הברית צריכה להסיר את הסנקציות מעל המדינה ולתת ערבויות לכך שהטעויות שביצע ממשל טראמפ לא יחזרו על עצמן לעולם. בתוך כך, מפקד פיקוד העורף, אלוף אורי גורדין, אמר היום במהלך כנס בשבע כי במלחמה הבאה ישראל צפויה לספוג כ-2,000 טילים ורקטות שישוגרו לעברה מדי יום ויאתגרו את כלל המערכות הצבאיות והאזרחיות. לדבריו, אויבינו בחזיתות השונות צריכים לדעת כי אם נידרש נפעיל צבא עוצמתי כפי שלא נראה בעבר. עוברים עכשיו למערכת הבחירות. ראש הממשלה בנימין נתניהו ממשיך בבליץ התקשורתי נגד נפתלי בנט וקרא לו להתחייב שלא יושב בממשלה עם יאיר לפיד. יש לי תוכנית כלכלית דרמטית להזדקת הכלכלה, אבל אני לא יכול להעביר אפילו את החלק הראשון שלה בגלל הרוטציה. אז אני מתחייב שאני אקים ממשלת ימין רחבה, בלי רוטציה ובטח בלי יאיר לפיד בממשלה. ועכשיו אני מבקש ממך, נפתלי בנט, תתחייב על ממשלה בלי לפיד בשום תפקיד ובלי רוטציה. תתחייב. נפתלי בנט הגיב לדברים ואמר בכנס בשבע כי לשמוע התחייבות מנתניהו זה כמו לשמוע את יורם לס מדבר על קורונה, כך לדבריו. עוד בעניין הבחירות, היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, אמר אמש כי יש לאסור על קמפיין הליכוד להמשיך להשתמש בסלוגן חוזרים לחיים, זאת משום שמשרד הבריאות השתמש בו קודם לכן לקידום מבצע החיסונים. מיד נדבר על כך בהרחבה עם פרשננו יוסי פוקס. עכשיו למגפת הקורונה, נתונים מעודדים עולים הבוקר מדוח אמן, על פי הדוח מקדם ההדבקה מוסיף לרדת והיום עומד על 0.76. עוד עולה מהדוח כי שיעור הבדיקות החיוביות הוא 2.4%. באמן מסרו כי ישנה מגמת ירידה בהיקף מספר המאומתים והחולים קשה, אך התחלואה עדיין נותרה גבוהה יחסית. ומשרדי ראש הממשלה, הבריאות והתחבורה הודיעו היום על ביטול מגבלת היעדים בחול שאליהם ניתן לטוס ולחזור. מנגד, המכסה היומית לטסים תישאר עדיין על 3,000 נוסעים ביום. השינויים ייכנסו לתוקף החל ממחר. עכשיו לתחזית מזג האוויר, היום חם מהרגיל, הערב והלילה יהיה מעונן חלקית, והחל ממחר תורגש ירידה בטמפרטורות, והן יחזרו להיות רגילות לעונה. החל ממחר בערב ייתכנו טפטופים בצפון הארץ, וביום רביעי ללא שינוי של ממש. עד כאן עדכוני החדשות, עוברים עכשיו למה שמתרחש ברשתות החברתיות. שלוש ברשת, פתח ומתחילים. שלוש ברשת, מדברים על מה שחם ברשתות החברתיות, מתחילים, איך לא, עם היועץ המשפטי, אביחי מנדלבליט, שנכנס אמש לכותרות בעקבות עמדתו בעניין קמפיין הליכוד. על פי עמדתו, השימוש בסלוגן חוזרים לחיים אינו חוקי, משום שמדובר על סיסמה שנעשה בשימוש במשרד הבריאות. העמדה הזאת של היועץ המשפטי פורסמה בעקבות תשובתו לעתירה של ארגון בשם אחריות לאומית שעתר לבגץ בנושא והיא גרמה לפליאה ואף לזעם בקרב תומכי הליכוד. הראשון שצייץ בעניין והתחיל גל של מחאה של ממש הוא בנו של ראש הממשלה יאיר נתניהו שצרף אמש את כרזת הבחירות של הליכוד וכתב בחשבון הטוויטר שלו אז הרועץ המשפטי מנדלבליט החליט על דעת עצמו וללא סמכות לאסור על הליכוד להשתמש בסלוגן הזה, מעלה זזל, הוא כותב בסוגריים, תדאגו אתם בתגובה להפיץ אותה כמה שיותר. אז באמת בעקבות הציוץ הזה של יאיר נתניהו החל גל של שיתופי כרזת הליכוד עם הסלוגן חוזרים לחיים, אנחנו רואים עכשיו כאן לקט של כמה מהצייצנים ששיתפו אותו, וזה באמת רק לקט כי עשרות ואולי אפילו מאות העלו את הכרזה בשעות האחרונות. ינון מגל אפילו קם הבוקר וראה את כל הכרזות מציפות את הטוויטר שלו, וביקש בנימוס, נא להפסיק לצייץ פה, חוזרים לחיים, תודה. כן, אז זה באמת קצת משעשע, אבל עדיין נשאלת השאלה, האם באמת יש כאן עילה משפטית לפסילת הסלוגן של הליכוד? אומרים שלום עכשיו לפרשננו המשפטי, יוסי פוקס, צהריים טובים. שלום וברכה, צהריים טובים. אז מה דעתך על עמדת היועמ"ש בעניין הסלוגן של הליכוד? יש כאן באמת עילה משפטית?
טוב, אני קראתי בעיון את חוות דעתו של כמובן המשנים ליועץ המשפטי לממשלה שחתומים עליו. בעיניי חוות דעת מופרכת מבחינה משפטית מכמה טעמים. הגם שלהערכתי יו"ר ועדת הבחירות המרכזית פוגלמן בוודאי יתיישר עם היועמ"ש, אבל שוב מבחינה משפטית היא מופרכת ואני אסביר מדוע. כאשר, מתי יש עילה במקרים הללו? ראשית, כאשר מפלגה מסוימת למעשה מעתיקה קמפיין של מפלגה אחרת שרואים שעשתה בזה שימוש עקבי וזה מוכר ומיוחס לה, זו דוגמה למקרה שבו פוסלים קמפיין. דוגמה אחרת זה כאשר באמת מדובר במשאב של ממש ששייך למדינת ישראל, רישום מסחרי, קנייני, דברים ארוכי שנים שבשימוש מדינת ישראל, שאז אם מנסים להשתמש בצרכים פוליטיים זה יכולה להיות בעיה. פה צריך להבין את הפלפול המשפטי שעשו המשנים ליועץ. מה הם אומרים? הם אומרים ככה, היות ולמדינה כגוף מקצועי, גוף חשמים, צד הבריאות, והמשרדי הממשלה האחרים לא יכולים לעשות שימוש בקמפיין פוליטי, והיות, ועכשיו שהליכוד עושה שימוש בסיסמה הזאת, אז יש חשש שיתנו כלפיהם שהם עושות שימוש בקמפיין פוליטי מפלגתי בתור מדינת ישראל, לכן כדי שכל זה לא יגרום אחד לשני לקרות, לכן זה יווה, זה עבירה על החוק. זה פשוט המשך, אני חייב לומר את זה, okay. של חוות דעת עקביות, שהמחנה המשותף שלהם זה ניסיון באמת לשים מוקשים לרגליו של ראש הממשלה נתניהו, והדבר הזה פשוט נמשך. ושוב, אני לא רואה בזה שום בעיה חוקית. כן, יוסף, תודה. אתה פשוט באמת קלעת לשאלה הבאה שבאתי לשאול. אתה יודע, פעם אחת אומרים שזה טיסה לאיחוד האמירויות, פעם זה ביקור מנכ״ל פייזר, עכשיו הסלוגן של הכרזה. מה עם המפלגות האחרות אגב? מה, כולן זקות כשלג? למה דווקא הליכוד מתבייתים עליה? לא, זה ברור שפה בעניין הזה, זה לא רק שלא באים כלפי מפלגות אחרות, מעולם לא נשמע ולא ראינו בקמפיינים שהובילה, למשל, מפלגה גדולה משמאל, אף פעם לא שמו לרגליים בדרך הזאת. אני אתן לך עוד דוגמה, אבל לפני יומיים אני רואה כותרת, או כמה, שלושה ימים, שיועמ"ש עוד לא חיווה דעתו בשאלה האם ראש הממשלה יכול או לא יכול ללכת לנתב"ג לקבל את פניהם של עולים חדשים. תקשיב, הוא מזמן, היועץ הזה, שכח את תפקידו, הוא יועץ, יש ממשלה שהיא זו שקובעת, ואין לו שום סמכות בחוק לקבוע מסמרות, לא בדברים הללו, הוא יכול לחוות דעתו, הממשלה יכולה להגיד תודה רבה, החוות דעת שלך היא מופרכת, ושמי שלא מעוניין שירוץ לבגד, אני אומר, הוא מזמן, איך אומרים, זה כבר לא, זה היה משעשע. אז אתה בעצם אומר שיש כאן החלטה שהיא פוליטית, לא החלטה שהיא משפטית. אני בא ואומר, אני לא רוצה להגיד, כשאני אומר פוליטית, אני לא חושב שמנדלבליט פועל בשירות מפלגה אחרת, אבל מנדלבליט פועל באופן עקבי נגד נתניהו. אני אומר יותר מכך, הוא לא האמין שהוא יעמוד על רגליו ולא יבוא לעסקת טיעון כבר בסיבוב הראשון של הבחירות, שהוא ערב בחירות, פעם ראשונה מאז קום המדינה, ערב בחירות, מודיע על הגשת כתב אישום נגד ראש ממשלה, ולכן הוא אי אפשר, הוא לא אובייקטיבי, הוא בניקוד עניינים רציף ומתמיד, כמי שיש לו עניין להרשיע אותו ולסלק אותו מהזירה פוליטית, לכן אני לא מקבל אף חוות דעת שלו, וגם, שוב אני אומר, אין לה גם תשתית מושפטית, זה פשוט כן, אז אתה יודע, אני רוצה לשאול בכל זאת שאלה לסיום. אתה יודע, בכל זאת מדובר על היועץ המשפטי לממשלה, ועכשיו באמת יש את חוות הדעת הזו בנוגע לסלוגן של הליכוד. אז אם בסופו של דבר הליכוד ממשיכים, מה שנקרא, להשתמש בסלוגן הזה, מה הסנקציות שיכולות להיות מופעלות כלפיהם? אז ראשית, צריך להמתין בעצם לעוד שני שלבים. להחלטה של יו"ר ועדת הבחירות, כי זה הובא לפתחו יו"ר ועדת הבחירות, שכמובן הוא שופט בית משפט העליון, ועוד שופט שגם נטייה שמאלה ידועה, שופט פוגלמן, בוא נראה מה הוא יחליט, זה נראה לי די מובן מאליו, שהוא יתיישר עם היועץ, ואחרי זה יכול להגיע גם עוד פעם לבגד, אם הם יחליטו ללכת, אבל התוצאה שוב ידועה מראש. אני אומר עוד דבר שאולי הציבור מבין יותר, ובזה אני נראה לי אשלים, הציבור גם לא יכול לקבל שהמונח חוזרים לחיים, שכל אחד היום משתמש בו כמטבע לשון. כמובן. מה זאת אומרת? פתאום המטבע לשון הפך להיות משאב בבעלות קניינית של מדינת ישראל. ואגב, משרד הבריאות, הסלוגן שלו הוא משהו אחר, תפתח את האתר של משרד הבריאות, התו הירוק, חוזרים לחיים.
כן. זה לא המקרה פה. יוסי, לצערי, אנחנו חייבים לסיים, זאת אני מודה לך מאוד. נו, נראה לאן מערכת הבחירות הזאת עוד תיקח אותנו, יש לנו באזור השבוע. תודה לך. כל טוב. טוב, עוברים עכשיו לעניין הבא. אמש התקיימו עימותים אלימים בין פעילי מפלגת הליכוד לפעילי מפלגת תקווה חדשה בשוק מחנה יהודה, בשעה שסיירו בו יושב ראש תקווה חדשה גדעון סער והמועמד מטעם המפלגה עופר ברקוביץ'. ככה זה נראה. אז באמת תמונות מאוד לא נעימות לצפייה. העימותים הללו זכו לתעודה גם בתקשורת וגם ברשתות החברתיות. עוד מספר תיעודים יצאו מהמקום. עכשיו בואו נראה קודם כל את תגובת מפלגת תקווה חדשה לאירוע הזה. בציוץ מטעם גדעון סער נכתב: היינו הערב בסיור מדהים בשוק מחנה יהודה בירושלים. בסיומו שוב הותקפו פעילי תקווה חדשה ובהם מועמדנו לכנסת עופר ברקוביץ' על ידי ביביסטים. לא מפחדים, התשובה לאלימות טף בקלפי, מהפך ב-23 למרץ, כך הוא כותב. גם עופר ברקוביץ' צייץ בחשבונו: בסיום סיור מוצלח מאוד בשוק מחנה יהודה הגיעו פעילי ליכוד וניסו להתעמת איתנו ולתקוף. אנחנו לא נרתעים מאלימות ובריונות, אנחנו באים לתת תקווה חדשה לעם ישראל ומדינת ישראל. הפתק של תקווה חדשה בקלפי הוא התשובה, והוא יעשה את השינוי שמדינת ישראל מצפה לו. אלו הן התגובות של המפלגה, גם היו מספר רעיונות בינתיים של עופר ברקוביץ' שבוצעו מאז, אבל נדמה שבכל זאת גרסת פעילי הליכוד שהיו במקום פחות נשמעה. צהריים טובים למשה מירון. צהריים טובים. אתה היית ממש בלב העימותים שהתרחשו שם, נכון? כן, אני הייתי שם בשוק מחנה יהודה, ראיתי שם את גדעון סער ביחד עם עוד אנשים, וצעקנו עליו, גדעון התקווה של לפיד. במקום שיובור ויפתח איתנו אימות מילולי ויסביר לנו למה הוא הימין האמיתי ולמה כן צריך להצביע למפלגת התקווה, הוא פשוט נלחץ, נכנס לאוטו וברח, ואז הפנים שלו הצליחו להשתולל, להקות אותנו מכות רצח עם קרשים. אני קיבלתי קרשים לראש. רגע, אתה בעצם אומר שאתם אלה שהותקפתם? הותקפנו והותקפנו קשות, וגם יש לי הוכחה. אם מישהו מאצלנו היה תוקף מישהו מאצלם, היית רואה מלא סרטונים, היו שם מלא מצלמות. למה אין שום סרטון כזה? הסרטונים היחידים שרואים זה שיש שם, אתה יודע, התקדשות ובלגן. לא רואים שם שום תקיפה של אף אחד מאצלנו שתוקף מישהו מאצלם. זה פשוט שקר. עכשיו, מה שהכי חמור פה זה לדעתי, התקשורת מגויסת כדי לעזור למפלגת תקווה ולגוף הזה. היום בבוקר מתקשרים אליי מהתוכנית של יעל דן וגלי דן, אומרים לי, אנחנו רוצים את התגובה שלך. עופר ברקוביץ' עלה לשידור בגלי דל, הוא טוען שתקפת אותו, אנחנו רוצים את התגובה שלך. בסבבה, אני מוכן לעלות לשידור, ולא תקפתי אותו, וזה שכמו לי לא. תרשום לנו הודעה כתובה, ואנחנו נקשיב אותה. מה אתם אמרת הדבר הזה? כן, משה, אני בכל זאת רוצה טיפה יותר להתמקד במה שהתרחש. בוא ספר לנו בכל זאת, אתה יודע, מה הייתה המטרה המקורית שלכם כשהגעתם לשוק מחנה יהודה? כן, אז קודם כל אני רק רוצה להדגיש שיש פה פשוט מערכת שלמה שמגויסת לעזור לבן אדם הזה. הם משקרים, והתקשורת איתם. מה שצעקנו, לא מעבר לצעקות, ומה שצעקנו זה דברים סבירים ומתפקשים. צעקנו שגדעון סער הוא התקווה של יאיר לפיד, ואנחנו התקפנו קשות, חטפנו מכות, עיקרו אותנו בקרשים, בבעיטות, בגרופים. איך בכל זאת הגיע המצב הזה שאנחנו רואים בתמונות, שאתם אלו שתקפתם, שהתקרבתם יותר מדי, זה יכול להיות? אתה מצלוק, אתה יודע, אנחנו נמצאים במדינה דמוקרטית, זה לא צפון קוריאה או איראן, מותר להביע דעה ולמתוח ביקורת. עכשיו, עוד פעם אני אומר, אם היה משהו אחד אלים שלנו, הם היו מפרסמים את זה וזה מתפרסם, הם היו שם עם מלא מצלמות, הם חיכו שמישהו יעשה דבר כזה. הם אולי אפילו התפעלו שמישהו יעשה משהו כזה. אבל זה לא היה למה, כי אנחנו, יש לנו את הכללים שלנו ויש לנו את הקו שלנו, מכינו שם בצורה חוקית ולגיטימית. פשוט שקר, זה הרמות של שקרים שלא מתביישים לשקר ולהמציא דברים שלא היו ולא נבזעו. אתה יודע, יש כאלו בתקווה חדשה, אפילו אני חושב בקמפיין שלהם, שטוענים שאתם, שנשלחתם מטעמו של ראש הממשלה נתניהו, שיש בריונים שנשלחים מטעמו של ראש הממשלה. אני אומר את זה בצורה הכי ברורה, אף אחד לא שלח אותנו. תרגם אותי, תרגענו כמה אנשים והגענו לשם. אף אחד לא נתנו לנו רב ובטח שלא ראש הממשלה.
הבנתי אותך, משה מירון, תודה שהסכמת להתראיין, ואנחנו בכל זאת כמובן מקווים שלא נראה מראות כאלו יותר. תודה רבה לך. נקווה, וגם תודה רבה לכם, והנה הוכחה של מה שקרה היום עם גלי צהל, מוכיחה כמה חשוב שהם באמת תקשורת אובייקטיבית, כמוכם כמו ערוץ 20. תודה רבה, משה מירון. זהו, יוצאים עכשיו להפסקה קצרצרה, מיד חוזרים עם פרשת יהודה משי זהב, מיד חוזרים. שלוש ברשת, תודה שחזרתם אלינו, עוברים ישר לעניין הבא שלנו להיום, פרשת יהודה משי זהב, יושב ראש זקה, כבר לשעבר. הפרשה הזו פרצה לחיינו כרם ביום בהיר בסוף השבוע האחרון, והיא מוסיפה להקות גלים. אתמול בערב החליטה המשטרה לפתוח בחקירה רשמית בניצוחה של היחידה לחקירת הונאה להב 433, והחקירה הזאת מגיעה לאחר חשיפת עדויות על תקיפות מיניות לכאורה של משי זהב נגד נערים ונערות במגזר החרדי, כאשר חלק מהאירועים המתוארים התרחשו לפני למעלה מ-10 שנים. לאורך הימים האחרונים הרשת ממש געשה, כאשר חלק מן הגולשים סברו שמדובר אולי בעלילת דם ורדיפה, ומנגד ישנם שסבורים כי מדובר על עדויות נכונות וחשובות מהן כמותן לחשיפת מקרים שהם באמת מזעזעים. הנה למשל הצייצן, רמי כותב, הם יש דברים שרבים מאזרחי ישראל יכולים אולי להזדהות איתם. אני רואה את הכתבה על משי זהב ובא לי לצרוח. מה קרה לאנשים לכל הרוחות? מה נהיה מאנשים? וואו, כמובן, הכל לכאורה, כך הוא כותב. משה גולדברג, לעומתו, ממש לא היה מופתע. הוא צייץ בסוף השבוע בתגובה לפרסום של הארץ, הסוד הכי גלוי במאה שערים. זו הסיבה כשאומרים לחרדי ירושלמי, אבל יהודה משי זהב, הוא מגחך. כן, אז כנראה שבאמת היו הרבה מאוד שמועות. יוסי דודוב, אגב, חושב כבר על ההשלכות של הפרשה לעתיד הקרוב והרחוק. הוא ציטט בציוץ אתמול בערב את דבריו של פרשנינו הפוליטי יעקב ברדוגו, וכתב, ברדוגו אמר הערב משפט שלא יפתיע כנראה בצורה אמיתית גולשים בני הציבור החרדי. פרשת משי זהב תייצר תתי פרשות נוספות מסוגים שונים. כן, אז השאלה האמיתית היא כנראה באמת מה ההשפעה של הפרסום, בציבור החרדי, מה היחס שלו למקרים כאלו, ואם אנו נמצאים על סף שינוי. כדי לקבל מעט תשובות, נמצא איתנו כעת יששכר זלמנוביץ' מרדיו קול ברמה, צהריים טובים. צהריים טובים גם לך. אז בוא ספר לנו באמת קצת מהיכרותך עם הציבור החרדי, וגם חלק מהציבור הזה, איך קיבלו את הפרסום הקשה ואפילו המזעזע הזה על יהודה משי זהב? טוב, תראה, ראיתי הרבה תגובות ברשת על כך שמתלוננים על הציבור החרדי שתגובתו לתחקירים היה, שמענו את זה כבר מזמן וידענו את זה מזמן, ואנשים טענו למה לא סיפרתם את זה עד היום. תראה, זה חלק ממנגנון השתקה שהוא קיים בציבור החרדי, שברוך השם בשנים האחרונות כבר הולך ויורד כבר, הוא חושב אין כבר את הדבר הזה. יותר ויותר, גם התקשורת החרדית מסקרת פגיעות מיניות במגזר, וגם ארגונים, כמו ארגון לא תשתוק, שלקח חלק בתחקיר הזה, מטפל בדברים האלו, כדי לעשות הכל ולחשוף את העניין של התוצאות המיניות שקיים בכל מגזר, וגם כמובן בציבור החרדי. ולכן, התחקיר הזה לא תפס בהלם את הציבור החרדי. יהודה משי זהב מעולם לא נתפס בציבור החרדי כפרה קדושה, בשונה מאיך שהוא נתפס בתקשורת הכללית ובציבור החילוני, ולכן התחקיר הזה פחות זעזע את הציבור החרדי כמו שהוא זעזע את הציבור החרדי. אז באמת, לאור מה שאתה אומר, אם באמת היו כאלו שמועות, איך יכול להיות שזה התפוצץ רק עכשיו? כי קודם כל הרבה מאוד אנשים, אתה רואה, גם עכשיו, אחרי שהציבור הזה התפוצץ, הרבה אנשים באמת חששו לפתוח את זה, ואחרי שזה התפוצץ בעצם רק אז, הם נתנו לעצמם את האפשרות הזאת לפתוח את זה. אנחנו רואים את זה בשלל עדויות נוספות שמגיעות אחרי הפרסום של התחקיר, שלא נכנסו לתוך התחקיר, של אנשים שאמרו, הנה, אחרי שזה יוצא החוצה, אז אנחנו מרשים לעצמנו לפרסם שגם אנחנו נפגענו על ידי הבן אדם הזה. וגם, אין לי להסביר איך זה נשאר מאחורי הקלעים, למרות שכולם, באמת כולם ידעו מזה. זאת אומרת, זה באמת לא היה סוד. כן, אז בכל זאת, אולי אני אעבור לשאלה הבאה, לצערי זמננו קצר. מה לדעתך בכל זאת ההשלכות ארוכות הטווח או קצרות הטווח של הפרשה הזו, אם יש כאלו השלכות בכלל?
אני לא חושב שיש לזה השלכות משמעותיות בתוך הציבור החרדי, אני חושב שיש לזה השלכות הרבה יותר משמעותיות מחוץ. זאת אומרת, בתקשורת הכללית, התפיסה לגבי אנשים בעלי כוח שמשתלטים על, על ארגונים ענקיים, ואתה יודע, יש תחתם, אנחנו שומעים עכשיו על גם על העובדה שהמשטרה סגרה לו תיק בעבר בגלל הקשרים הרבים שהיה לו במשטרה וכל מיני כאלה דברים. זה נקודת הזרה שצריכים לשים לב לגבי אותם אנשים, אותם אנשים שיש להם את התואר של פרות קדושות כי בכל אף אחד לא יכול לגעת בהם, וזה דברים שהושתקו. זאת אומרת, אני כן יודע על עיתונאים שקיבלו פניות מאנשים שנפגעו מינית וקיבלו איומים מצד משי זהב על כך שהם התאבדו דיבה עם פרסמות הסיפור הזה. באמת היה פה אנשים בעלי כוח רב וצררה שעמדו מאחורי הבן אדם הזה ושארו לו לפגוע באנשים ולפגוע ולרוג פיזית אנשים בנפשם ובעצם ולהשתיק את הסיפורים האלו. כן. יששכר זלמנוביץ', רדיו קול ברמה, אני מודה לך. נחכה ונראה באמת מה תלד הפרשה הזו. תודה. תודה רבה. זהו, עכשיו ממש לקראת סיום, ובמיוחד לאוהדי הכדורגל, ראש הממשלה נתניהו הגיע אמש לאצטדיון טדי בירושלים, שם נערך משחק ראשון בהשתתפות אוהדים תחת מגבלות התו הירוק בין ביתר ירושלים להפועל כפר סבא. במהלך הביקור זכה ראש הממשלה לתשואות רמות מצד אוהדי ביתר שצפו במשחק. ככה זה נראה. וואו. אני בטוח. אז זה גדול. כן, למי שמתעניין, אגב, המשחק נגמר בתוצאה 2-1 לביתר ירושלים. זהו, עד כאן להיום, שלוש ברשת. תודה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה השעה. מיד אחרינו, 20 לייב עם ארז צדוק, יש למה לחכות. המשך צפייה מענה.